נמצאים בחודש אלול, כמעט באמצע החודש כבר ראיתי שיחה של הרב מלאך על פרשת שבוע, הוא דיבר על חודש אלול הוא סיפר שהיה לפני כמה מאות שנים היו הרבה פריצים בדרך כלל הפריצים האלה הם לא היו מסתדרים עם היהודים תמיד בסוף היו מגיעים לאיזה שלב של... שהיו מזיקים להם, כלומר היה איזה פריז אחד שהיה... יהודי אחד קראו לו מושקי, הוא היה חוקר וחוקר ממנו את הפונדק ודווקא לשם שינוי הפריץ הזה, הוא אהב אותו את המושקי הזה הוא אהב אותו, כיבד אותו יום אחד הוא נוסע עם הכרכרה שלו, הוא עוצר ליד הפונדק הוא רואה אותו היה בקומה השנייה שם בעליית גג בדיוק היה מתפלל שחית, מתפלל ביחיד עם התפילין, טלית מתפלל שם, הוא רואה אותו הוא מתפלל בדבקות, ככה מתנועע מחכה, הוא מחכה למטה שהוא גמר את התפילה, גמר את התפילה, הוא קורא לו מלמטה, הוא אמר לו, בוא, מושקה בוא, בוא. מה רוצה עכשיו, על הבוקר, עוד התחלנו עד היום, מה רוצה הפריץ? הוא אומר, עד למטה, מה נשמע, מה שלומך, מה זה, התגעגעתי אליך. הוא אמר, מה נשמע אצלך איזה עזרה? אמר לו, עזרה, מה אני יכול לעזור לך? אמר לו, תראה, אצל הפריצים כל פעם היו עושים איזה נשף כזה, כל פעם אצל מישהו אחר, פריץ אחר. אמר, אתה יודע, בעוד חודש הם באים אליי. עכשיו תמיד כל פריז רוצה להראות להם איזה משהו שהם לא ראו. מה יש לו, או איזה משהו, ככה איזה גימיק שלא ראו. אז אמרו לו הם צריכים להגיע אליי עוד חודש. אני חושב איזה משהו, מה, מה להראות? להם? חשב שעלה לי איזה רעיון. אומר <coughs> אז בזמנם היו החיות, כל אחד היה לו בבית. היה לו עורבים, עריות, דובים. היה לו כל אחד חיות, הפריצים האלה, פרטי בבית. אז הוא אמרנו, קניתי איזה דוב אחד, ואמרתי, מה, מה, אני, מה אני אראה להם? אולי נראה להם איך הוא עושה אלעטוטים, איך הוא קופץ. אמרנו, בסדר, כולם יש להם דובים, זה לא עכשיו איזה מה. עכשיו, כשראיתי אותך מתפלל, עלה לי רעיון. אני רוצה שאתה תעלף את הדוב הזה, אני אתן לך את הדוב הזה. כמה זמן ייקח לך? יש? חודש. ותלמד אותו להתפלל בדבקות כמו שאתה מתפלל. אמר, זה יהיה אטרקציה. הם יראו את הדוב הזה, ככה הוא מתפלל, בצורה כזאת. אם תשים לו את הטלית ואת התפילין כמו שאתה התפללת מה זה יהיה ככה התלהבו הפריצים אמר לו תגיד מה השתגעת מה אני מאיפה אני יודע לאלף דוב מה אני עובד בקרקס ואיך מאלפים דוב להתפלל בכלל מה זה יכול להתפלל בכלל אמרו, תקשיב אתה יודע שאני לא אומר לך את זה בתור שאלה או משהו זה העובדה יש לך שתי אפשרויות או שאתה מאלף את הדוב או שאתה נזרק לבור, עם כל הכבוד שאנחנו אוהבים אחד את השני ומכבדים אחד את השני, אבל אתה יודע יש גבולות, אני הפריץ ואתה... אתה עובד אצלי, אתה חוכר את המקום שלי. הוא אמר, אני הולך עכשיו להביא לך את הדוב לפה, אני שם לך אותו במחסן מאחורה, יש לך חודש, לאלף אותו להתפלל. אני איך אני מאלף דוב להתפלל? מאיפה אני יודע? מה אתה יהודי, יהודים יש להם שכל. אתה תמצא את הפתרון כבר. טוב, הוא אומר, הוא מביא את הדוב, שם לו את הדוב מאחורה, הוא מסתכל, ננסה לחשוב, איך אני מאלף דוב להתפלל? אמרה, עשה לו רעיון. הוא לקח סידור, שם לו דבש בדף הראשון, דף, דבש בדף השני, דף השני שהוא שם לו דבש ושם עליו, הדביק לו חתיכות בשר קטנות, דף רביעי דגים, מה שהדוב אוהב, כמו הוא עמד ליד הדוב והתחיל לדפדף לו. הוא רואה את הדבש, ככה הוא קופץ מלקק, הוא הופך לו דף, עוד פעם הוא קופץ מלקק, עוד דף. הדוב רואה שכל דף יש הפתעות, דבש, בשר, דגים. הוא שמח. טוב, אכל, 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 יום הראשון, יום השני אותו דבר, יום השלישי אותו דבר. התחיל ככה, הדוב הזה התחיל להבין שכל אחרי דף יש מתנות שם. אחרי כמה ימים הוא כבר החזיק את הסידור, והדוב, מההתלהבות, היה מזיז דף ומלקק, מזיז דף ומלקק, ככה, דפדף. אחרי זה נתן הדוב את הסידור, להחזיק אותו ביד, והוא מחזיק ומדפדף, מלקק אומר עבר, עבר חודש, מגיע היום, הוא אומר לו תראה, מגיע הזמן, עכשיו הגיע הרגע הגדול, כל הפריצים עכשיו נמצאים שם, יושבים, שותים, אומרים לנו, מה הכנת לנו? אמר להם <לך>, רגע, קורא מושקה, איפה הדוב? תביא את הדוב. טוב, מביא את הדוב, והדוב מגיע, עם טלית עליו, הוא שם לו רצועות כאילו זה תפילין, בלי הקובייה, עשה לו קובייה <קוביה> מעץ. כאילו מניח תפילין, והם צוחקים, מה זה, דוב, דוב חרדי זה? דוב ברמן, מה זה זה? דוב חרדי? הוא אמר, נו, מה, יפה, גימיק יפה, אמרו לו, רגע, עוד לא התחלתם, חכו רגע. אומר, הוא הלך, הוא מעמיד אותו שם ליד הסטנדר, מביא לו סידור, והדוב, הוא הגיל תמיד שיש דבש. אז הוא מתחיל לדפדף, הוא לא מוצא דבש. הוא מדפדף, לא מוצא דבש, והוא מתחיל לצעוק. עושה קולות כאלה, הוא מחפש את הדבש, אין דבש. דפדף, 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 דפדף. והם מתפקעים מצחוק, נקרעים מצחוק. טוב, גמור את ההצגה, ובא אליו משקי, אומר לפריץ, נו, איך היה הדוב? אמר לו, האמת, אכזבת אותי. אחזבת אותי. איך, איך סמכו, אמר לו, אכזבתי אותך. אמרתי, ראו כולם, איך שמחו, צחקו. אמרו, אני אמרתי לך, רציתי שהדוב יתפלל בדבקות כמו שאתה מתפלל. מה הבאת את הדוב מדפדף ומדפדף, כאילו עושה רעשים ומדפדף? זה תפילה זה? אמרתי לך, רוצה בדבקות, כמו שאתה התפללת, ראיתי איך התנהלת ככה, והתפללת בדבקות. אמר לו, תקשיב, ככה אני מתפלל. בואי איתי לבית כנסת, תראה איך מתפללים. אמר לה, קח את הפריץ לבית כנסת, הוא מסתכל, הוא רואה אנשים לוקחים סידור, טק, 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 מדפדפים, מדפדפים. הוא אומר, דקה וחצי גמר עמידה. הוא אומר לה, בואי נא, כמו הדוב, אתה צודק? מה זה? אמר לו, תראה, מה לעשות? אמר לו, תראה, זה אני מיוחד אם אני לוקח לי רבע שעה תפיל אבל לא כולם כמוני, אז מה אתה רוצה, הדוב אמר לך, כמו כמו שצריך הוא יתפלל. אמר הרב, אנחנו מגיעים עכשיו חודש אלול. אומר, אדם צריך לפשפש במעשים, לראות את המצוות שאני עושה, איך אני עושה. אבל יש כאלה מעריכים יותר מזה. אה? לא, אל תקרא את זה עכשיו... לא, אני כל אחד מגיע לכיוון שלו. בסדר. תעשה, לא יותר מדי, לא יותר לאט. לא רבע שעה, אבל לא דקה וחצי עמידה. יש כאלה... אתה עוד לא מתחיל. השם מסוותי תפתח. ברך עלינו. תגיד לי איך הגעת, מה זה, F-15? איך? איך? איך, כן, מזכיר לכולם. עד שאתה מגיע אתה שוכח כבר לשם. יש כאלה מוגזם. אז הוא אומר, אתה צריך... אה, כן, ממוצע. שביל האמצע. שביל האמצע. שביל האמצע. תעשה שביל האמצע. אבל מה אתה צריך להתפלל בכוונה? העיקר זה כוונת הלב. תפילה זה ארמנה לי בבית. צריך כוונת הלב. לא אוטוסטרדה. אז הוא אומר, אז זה בחודש אלול, לא צריך לעצור, להסתכל איך התפילה שלי, איך עבודת השם שלי, האם זה כמו שצריך, כמו, ש... כמו שצריך, לא כמו שצריך. איפה אפשר לשפר? מה זה חודש אלול? חודש אלול זה זמן, נתנו לנו 30 יום, מתחיל ה... לפני יום הדין, מגיע לפני יום הדין, לבדוק את עבודת השם, איך אנחנו עובדים השם. אנחנו כל השנה רצים, כל השנה מתרוצצים. בסדר, חודש אלול זה ככה לעשות קצת, להעיד את הקצב, לבדוק את המעשים שלנו. אומר, מה זה תפילה? היה רבי יוסף זרוק. היה מחכמי לוב. הוא בלוב, בגיל, כשהוא היה בגיל חמש, הוא נולד ב-1906. הייתה שם מחלת הדמת. עכשיו הרבה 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 אנשים שם נפגעו מהדמת הזאת, ונהיו בעלי מומים, כל אחד השם ישמור עם משהו אחר. הוא, כשהוא היה ילד בגיל חמש, נפגעה לו הראייה. בעין אחת, ובעין שנייה הוא ראה קצת. אבא שלו לקח אותו לרופא, בדרך לרופא, איזה... אדם אחד, בלי לשים לב, הזיז את המרפק, נתן לו מכה בדיוק על העין השנייה שרואה, עיוור לו את העין השנייה גם. משהו ראה בה קצת. מסגר לא ראה בשתי העיניים. זאת אומרת, היה עד גיל העשר משהו כזה, לא רואה. לקחו אותו בתלמוד תורה, הוא לומד. הוא לא מבין, קשה להבין. אתה לא רואה בכלל מה הרב כותב בלוח, התלמידים רואים בגמרא, רואים בזה, הוא לא רואה. רק לשמוע, קשה ללמוד ככה. אז המלמד קרא לאבא שלו, הוא אמר, תשמע, חבל, חבל על הזמן, תיקח אותו אולי הביתה, תיקח, הוא לא מצליח, הוא לא מצליח לעמוד בקצב. אז האבא אמר, תעשה טובה, תעשה חסד, תשאיר אותו, מה הוא יעשה בבית? תשאיר אותו כאן, אנחנו ננסה להביא לו עוד עזרה, עוד משהו, אמר, בתנאי אחד, אני שם אותו בסוף. שם אותו שורה אחרונה, ככה ש... בסדר, שישב בכיתה, אבל צריך להבין שהוא מסכן, הוא לא מבין. קשה לו, הבן אדם לא רואה את זה, קשה. כשהוא היה, היה בגיל 11, שמעו על איזה רופא באיטליה שהוא היה יכול אה, לרפא את המחלה הזאת שיש לו בעיניים. סיכויים טובים שהוא רפא את המחלה שלו בעיניים. הוא אמר בינתיים, האבא הצליד לו, שני מלמדים וזה, אבל לא עזר שום דבר. קבע לו תור באיטליה, הם היו אמורים לנסוע לרופא הזה. בלילה לפני, הוא, אומר, הוא כל כך רצה ללמוד תורה, כל כך השתוקק ללמוד תורה, והוא אומר, הוא לא הצליח. כמה שהוא ניסה, לא הלך. אמר הוא הלך לבית כנסת שם בלוב, פתח את ההיכל, נשען, ילד בגיל 11, נשען על ההיכל והתחיל לבכות. אמר ריבונו של עולם, אני רוצה את המאור העיניים, רוצה ללמוד תורה. בין 11 הוא אמר אני כל כך רוצה, יש לי חשק עם אני לא יכול ללמוד. אמר הוא ישב בכה, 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 עד שהוא נרדם על הרצפה. תראה מה, זה ילד בגיל 11, אומר איזה רצון היה לו ללמוד תורה. בכה עד שנרדם על הרצפה, הוא רואה ארבעה זקנים. בחלום. הוא רואה ארבעה זקנים, זקנים לבנים, הם מתקדמים אליו, עומדים, הוא בא להתקדם אליהם, הולכים אחורה. עוד פעם הוא מתקדם אליהם, הולכים אחורה. כלומר, זה היה אברהם אבינו, משה ואהרון ואליהו הנביא. ארבעה באו לו בחלום. אחרי זה אליהו נביא התקרב אליו, אמר לו, תדע לך, התפילות שלך קרעו את השמיים. ילד ככה מתפלל בגיל 11 כזה, בבכי כדי ללמוד לזכות לתורה, אמר לו הקדוש ברוך הוא נותן לך שתי אפשרויות. או להחזיר לך את מאור עיניך, תחזור לראות כמו שש על שש, אבל תורה לא מבטיח. כן, לא, זה... לא יודע, כן, תצליח, לא תצליח, זה תלוי בך. או הוא מבטיח לך ש... שיפתח לך את שערי חוכמה, שערי בינה, תישאר לא רואה, אבל תזכה לתורה ולעולם הבא. וכל מה שתלמד לא תשכח. אמר לו מיד, אני מעדיף. מעדיף להישאר כמו שהוא, אבל רוצה לזכות לתורה ולעולם הבא. אומר, הוא התעורר, הלך הביתה, מגיע הביתה, הלך לישון בבוקר, אבא לא שלו מעיר אותו, אומר לו, בני היקר, אנחנו צריכים לנסוע עכשיו להתארגן, צריכים לנסוע להפליג לאיטליה. אמר לו, אבא, אני לא רוצה. אמר, למה אתה לא רוצה? אמר, אני לא רוצה, אני רוצה להישאר פה. הוא אומר, טוב, הוא משכנע אותו לאט לאט, מסכן, גם ככה יש לו קושי, הילד וזה, אין עניין. טוב, מה אתה רוצה? אבל אני רוצה לתלמוד תורה. מה לקחו אותו לתלמוד תורה, הוא אומר, הוא יושב בשיעור, הרב מתחיל לקרוא את הגמרא, הוא אומר, פתאום הוא מתחיל בגוף שלו, כאילו איזה משהו, הוא לא אי אפשר להסביר את זה, אומר. הרגשה כזאת היא שונה בגוף. אומר הרב, הוא אומר איזה משהו, הוא ישר מתחיל לראות אותו כל מיני קושיות, תירוצים, בחיים לא דבר כזה. הוא מתחיל להקשות. הרב אומר איזה משהו, הוא מתרץ את התירוץ. הוא אמר, מאותו יום, כל מה שהוא למד הוא זוכר. כל מה שהוא שומע, הוא אומר, דברי תורה הוא שומע, הכל הוא זוכר. הרב התחיל להשתגע, אמר, מה זה? הרב אדם לא הבין כלום עד לפני כמה ימים. וקושיות ותירוצים והכל. אמר, נגמר, הגיע לבר מצווה, הוא נתן דרשה לפני כל החכמים. אמר, אחרי זה, הוא עלה לארץ ישראל. סוף ימיו הוא היה בליד פורת יוסף בירושלים אז הוא שם החכמים שם היו מדברים לימוד הוא היה אומר להם הכל הכל בעל פה איפה זה כתוב, באמרות של, של חז"ל כל מה שהוא למד זכר איזה כאילו חרוט על הלוח מה זה אומר זה כוח של תפילה הבן אדם צריך להתפלל על התפילה היא צריכה לבוא מתוך הלב, מכל הלב הבן אדם, אנחנו הרבה מתפללים אה שיהיה צרה למה, הדבר הזה אתה עושה אותו כל יום טוב, עכשיו שחרית, התפללת שמונה עשרה, מלכה, ערבית שמונה עשרה. ואנחנו צריכים לשים לב שהתפילה תהיה כמו תפילה. אומר, יש אחד, אומר לך, תשמע, המגיד, מזרית שמר, אומר, אם אדם רוצה לדעת איך הוא בעבודת השם, אומר, כתוב, הוא תהילתך והוא אלוהיך. אומר, אם אתה רוצה למדוד, למדוד את עצמך, איך היראת שמיים, אז הוא אומר, תסתכל על עצמך, איך אתה מתפלל. הוא תהילתך, איך התהילה שלך, ככה תדע כמה הוא אלוהיך, כמה, כמה, כמה אתה קשור לקדוש ברוך הוא. אז אומר, אומר הרב, יש לי אנשים, ובמיוחד תשמע, אני רוצה אותם איתי. תראה, כל השנה אני ככה, זה אני. עכשיו מה, באלול אני אשתנה? מה, אני עובד על עצמי? היה אחד, הגיע לאחד האדמו"רים של חב"ד, אחד החסידים. הוא קצת ירד מהדרך. ירד מהדרך והוא היה מוריד את הפאות, הוריד את הזקן, היה לו איזה, היה לו בלי כיפה גם תקופה. אבל מה אומר מגיע ראש השנה? הם באים ועולים לאדמו"ר כולם. אז הוא מתמוז היה מגדל קצת את הפאות, מגדל זקן קצת, שם כיפה, מגיע לאדמו. נכנס לאדמו"ר כמו כולם, כמו כל החסידים. שנה אחת, אמר תגיד לי, על מי אני עובד? אני עובד על עצמי. זה לא אני, תשמע, זה לא אני. אותה שנה הוא נכנס לאדמו"ר בלי זקן, בלי פאות, בלי כלום. שם איזה כיפה, נכנס לאדמו"ר. הרבי אומר לו, מה זה? מה קרה לך? איפה הכיפה? איפה הפאות? אמר לו, אני אגיד לך את האמת. אמר לו, נמאסתי. מה, אני עובד על... על מי אני עובד? מה, אני עושה הצגות? זה אני. אמר לו, אתה טועה טעות חמורה. אמר לו, יהודי, צריך להיראות כמו שאתה נראה באלול. אתה כל השנה עושה הצגה, אבל יהודי, איך יהודי צריך להיראות? זה האמת, יהודי צריך להיראות עם זקן, עם פאות, כיפה, שומר מצוות, אז יש לך יצר הרע, בסדר, כל השנה אתה, כל השנה צריך להיראות, כל, כל השנה אתה בהצגה, לא באלול אתה בהצגה. אתה באלול, אתה נראה לך שאתה בהצגה, אבל ככה אתה צריך להיראות באמת. אתה כל השנה נמצא בהצגה. בואו מספר הרב שהיה איזה אי אחד שהייתה יוצאת משם מפלגה פעם בכמה שנים. היה שם איזה אדם אחד רצה להגיע להפלגה רוצה להגיע להפלגה אומר לקח זמן כמה זמן לוקח שלושה ימים לקח איתו את הכרכרה שלו נסע על האי הזה האונייה גדולה ככה נופש כמה זמן חודש של נופש מטיילים בכל העולם ונסע הגיע לשם מעד שהוא הגיע התלאות של הדרך הוא מגיע רץ רואה שכבר שהאונייה כבר סגרו את הדלתות העוגן הרימו אותו והם כבר זהו רוצים לנסוע והוא עולה ככה ודופק וצועק תפתחו לי תפתחו לי אמרו לו תשמע אי אפשר כבר זהו אין סגרנו את הדברים כבר נוסעים כבר הוא צועק אמר הרב חובר מה תעשה חסד תפתח לי מה אני אעשה פה עכשיו לבד באים באתי בשביל ההפלגה מה אני אעשה באי עכשיו אמר לו אני מצטער מאוד היה כניסה עד תשע בבוקר עכשיו כבר תשע ורבע אין תחזור אמר לו איפה אני אחזור לבד פה עכשיו שלושה ימים מהבית לכאן. אמר לו, מצטער מאוד, נסע, השאירו אותו שם. אומר, נו, כואב הלב עליו, מסכן. יהודי כל כך רוצה, רצה, עד שהגיע ועד שהכול. אמר, אבל אם אותו ציור, אומר הרב חובל היה מתקשר אליו, היה חבר שלו. הוא מתקשר אליו, אומר, תשמע, אנחנו יוצאים להפלגה עכשיו. עוד חודש יוצאים להפלגה מהאי הזה. תבוא, תקשיב טוב, תעלה לפני כן. יש לך חודש. תבוא לפני שאנחנו רוצים להפלגה, אתה חבר שלי. יקירים, תבוא תעלה להפלגה, בינתיים בוא תראה יש פה מגרשי טניס, יש פה חדרים, חדרי אוכל, יש פה מה שאתה רוצה, אה, ענקית, כל מה שאתה רוצה יש פה. הוא שומע, הוא מתקשר אליו, הוא שומע, הוא אומר בסדר. הוא אומר, ממשיך, טוב, מה הלחץ? יש עוד חודש, לא? הוא בינתיים ממשיך, בעסקים שלו, בעניינים שלו, שכח מזה לגמרי. התקשר אליו שבוע לפני, הוא אמר לנו מה קורה, אתה לא רוצה לבוא? אנחנו שבוע יוצאים כבר, תבוא לפני כן, חבל. הוא אומר לו, כן, אני אבוא, אל תדאג, אני רק, אני יש לי כמה סידורים קטנים. עוד פעם ממשיך עם השטויות, מגיע, מתי נזכר? כמה שעות לפני ההפלגה. הוא אומר, וואי וואי, כבר מאוחר, כבר יוצאים מהפלגה, ההפלגה יוצאת. הוא לוקח את הכרכרה שלו, נוסע לשם, בדרך נשבר לו הגלגל, הוא עכשיו רוצה, מה עושים עכשיו? השאיר את הסוס שמה והתחיל לרוץ ברגל, הוא רץ, רוצה להספ אומר הוא מגיע, כבר סגרו את הדלת, איפה הוא אומר, צועק, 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 תצעק עד מחר. אז הוא אומר, תגיד לי, האדם הזה, כואב לך עליו כמו הראשון? הוא אומר, בסדר, קצת בצער עליו, אבל לא כמו הראשון. למה? אתה טיפש, הוא אמר, אתה... חודש לפני הוא מתקשר אליך, אני אבוא היום, אבוא מחר, בסוף אתה מגיע ברגע האחרון? אז אומר הרב, אותו הדבר, זה בחודש אלול. אומר הקדוש נתן לנו חודש. המלך בשדה, הקדוש ברוך הוא נמצא פה. אנחנו צריכים רק לבוא, אומר לה יש כאלה מחכים, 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 טרוד, היצר העובד עליך, הם אותך כל החודש, ומתאום מתעורר, מתי? ראש השנה. ראש השנה עוד לא מתחיל, נגמר ראש השנה, עשרת ימי תשובה, אתה מתעורר כבר, כיפור הגיע, נעילה, הכל עף. לכן אומר אדם צריך להיות חכם. לקחת את הזמן לנצל את הימים האלה, לא להיות שאנן, נצל, לשבת, להתחזק במוסר, להתחזק בבירת שמיים, להוסיף תורה, לבדוק את המעשים שלנו. היה באחת הארצות שהיה שלג, אז היה איזה זמן אחד בחורף שהיה שלג מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, היה גובה של מטר שהגיע לפני הבתים. אז העירייה שם, היא פרסמה, אמרה להם, תשמעו, אנחנו, כדי לא להשבית את כל העיר למשך כמה חודשים, אז צריך שלא יתאסף הרבה שלג. לפחות בכבישים, בדברים, במקומות המרכזיים, בכניסות לבתים. אז הם אמרו להם, תשמעו, כל די, כל אחד לפני הבית שלו ינקה את השלג, מה שהוא יכול, עם המגרפות, ואז תגיע, יגיעו המפסלות האלה של השלג וינקו. מי שלא יעשה את זה יקבל אלפיים דולר קנס. טוב, אומר, היו שם שניים, שני שכנים, אחד היה עצלן, שחר שלמה, תגידי, למה אתה לא, לא מנקה? אמר, למה? למה לנקות? יבואו המפסלות, אמר, יש קנסות. אמר כן, למה? השני גם כן, כמוהו, אותו דבר. ראה שכן שלו לא מנקה, גם הוא לא ניקה. אמר יום אחד, אומר לו השכן שלו, אתה יודע, המשטרה נמצאת ברחוב הסמור, לא נותנים קנסות. אלפיים דולר, מישהו לא מנקה. ההוא שמע את זה, השכן אומר לקח את המגרפה, והתחיל ככה, אמר תגיד לי, מה אתה עושה צחוק? תראה איזה ערימות יש לך. תראה איזה ערימות, אתה לא תצליח להוציא כלום. הם כבר חמש דקות פה, נותנים קנסות. אמר לו, אני לא עושה כלום. למה סתם להתאמץ? גם ככה לקבל גם קנס וגם סתם להתאמץ, התלכלך. אומר, אחרי חמש דקות מגיעה המשטרה, הגיעו לשכן הראשון, אמרו לא יושב כלום, עושה ככה רגל על רגל, יושב בחימום, אומר, יוצא בחוץ, אומר, למה לא... למה לא עשית שום דבר פה? אומר, השוטר בא, מוציא, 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 דולר קנס. עובר לשכן שלו, הוא מסתכל עליו, הוא מסתכל עליו, הוא תשמע, פעם אחרת תהיה יותר זריז? הולך. לא נותן לו קנס. הוא אומר לו, עצור, עצור, מה זה, מה זה, מה זה, אפליות פה, אתה לא מתבייש, מה זה, גזענות, מה זה הדבר הזה, למה הוא מקבל ואני לא מקבל קנס, למה ליבט אבל אתה לא נותן קנס, שנינו לא ניקינו, אמר לו, כן, אבל יש הבדל, אמרו, תראה, לפעמים אדם מנוס, לפעמים יש לו אדם, יש לו איזה משהו, יש לו, היה חולה, היה עסוק, היה, בסדר, אבל לפחות, הוא לוקח, אנחנו רואים שהוא לקח את המגריפה, לפחות הוא מנסה, הוא מנקה, אתה מצפצף אמר הרב, אותו דבר זה אלול. הוא אומר, אדם יש לו ערמות של עבירות. שנה שלמה כל אחד יש לו עבירות, ערמות של עבירות. אבל יש אחד ואחד, יש מה, אנשי רגיל, שאנן, שום דבר. מה יש אחד? אומר, לא, לפחות אני מנסה, לוקח את המגריפה. טוב, נתחיל עם הכל קצת, לא משנה, את הכל לא נצליח. אבל לפחות מה שתראה לקדוש ברוך הוא שאתה רוצה, אתה מנסה, אתה משתדל קצת, מזיז איזה משהו. לכן הוא אומר, אנחנו... בחודש הזה, הוא אומר, כמה שאדם יעשה, אפילו תעשה קצת, להראות רק שינוי כיוון, אנחנו לא נמצאים אותו הדבר. ארה״ב, לפני כמה שנים, הלך לאיבוד איזה יהודי אחד. ילד, מה מהילד הזה היה סופות. יום אחד היה סופות, גשמים וסערה כזאת, יצא מהבית לבד. אמרו לי שלא מחפשים אותו, לא מוצאים אותו. והיה שם גם נהר ליד, פחדו שהוא טבע בנהר. אומר, תוך כמה דקות הקפיצו שם את כל ה... מאות יהודים מצאו לחפש אותו. חיפשו אותו, חיפשו אותו, חיפשו אותו אחרי כמה שעות, ברוך השם, מצאו אותו, חי. זאת אומרת, מה אתה מצפה מההורים? מה הם מה אומרים שום דבר כזה? בואו לפה, תנו לו איזה מכה. למה אתה יוצא ככה, ככה יוצאים? אתה יוצא חוסר אחריות לייסר את הילד? שלא עשית את זה פעם אחרת. הוא אומר, מה הסתכל? אני אומר, מה פתאום? תופסים אותו, מחבקים אותו, מנשקים אותו, בכלל לא שאלו אותו. איך יצאת? למה יצאת? אמר, למה? למה לא נתנו לו מכות? אומר השמחה של ההורים שמצאו אותו, שהילד חזר הביתה, מי חושב על מכות בכלל? מי שכחו את הכל בכלל? העיקר חזרת, אתה בריא? מה זה משנה? מה היה, איך היה? אומר אותו הדבר, אומר הקדוש ברוך הוא מחכה לכל יהודי. אומר, יהודי היה, עשה עבירות, עשה טעויות. הוא בא ומראה לקדוש ברוך הוא, מה? אני חוזר, אני בא. אומר, עצם זה שאתה בא, אתה מתקרב בחזרה. אומר, זה הדבר הכי גדול. לא שואלים אותך הרבה שאלות. קודם כל תבוא, תראה שאתה משנה את הכיוון. היה, אומר אצל ה... אצל ה... יש הרבה דברים שאנחנו מסתכלים עליהם כביכול, שזה כמו סוף של דבר, וזה לא סוף, זה התחלה. אומר דוגמה סתם, כל ימי השבוע. נגמרים ימי השבוע, ומה קורה? בעצם זה הכנה לשבת. אומר אלול, כל חודש אלול, נגמר אלול, זה לא נגמר. זה הכנה לראש השנה. אומר הרבה דברים. נגמר החודש, מגיע ראש חודש. אומר אצל היהודים, כל... הסוף בעצם זה התחלה לדבר חדש, דבר גדול. זאת אומרת שהיה יהודי אחד, הרבי מרובשיץ, הוא היה באיזה אכסניה. בא לאכסניה, באמצע הלילה, הוא שומע אותו קם, רוקד. הוא לא הבין, הוא אומר, מה, מה, מה הוא רוקד כל כך, מה קרה? בבוקר אמר לו, רבנו, מה קרה, מה הרב רע, מה הרב רקד? אמר, תגיד לי, מאיפה השעון קיר הזה שיש לך? אמר לו, למה? אמר לו, תגיד לי, מאיפה? אמר לו, איך הרב הרגיש? אמר לו, זה היה השעון של החוזה מלובלין. אמר לו, אחד הנכדים של החוזה מלובלין, עשיתי לו איזה טובה, והוא נתן לי את השעון הזה, הכרת הטוב. אז הוא אומר, למה, איך הרב הרגיש? אמר, אני אגיד לך, כל שעון הוא עושה טיק טוק, טיק טוק, טיק טוק, הוא אומר, מה זה מראה לך? אמר, אתה מתבגר עוד קצת, עברה עוד, עבר עוד דקה, אתה מתקרב ל... זהו, לסוף. עבר עוד שעה, עבר עוד יום, זהו, עד גיל שישים, שישים וחמש, שבעים, אתה מתקרב לזהו, לסוף כבר. אומר, השעון הזה, שהוא עשה, הוא לא עשה טיק טוק, טיק טוק של, של סוף. הוא אומר, זה הראה לי, היה, היה לזה קול כמו של ציפייה למשיח. ראיתי, זה לא משהו רגיל. כל צלצול שלו, זה היה כביכול כל טיק טוק, זה לא נגמר משהו. אנחנו מתקרבים עכשיו לגאולה, למשיח. זאת אומר, אצל יהודי זה ככה, כל סוף זה בעצם התחלה. לכן הוא אומר, בעצם כל ימי אלול זה התחלה לה... הכנה לראש השנה, יום הדין. לכן זה זמן בעצם שאנחנו צריכים להתכונן. היה בארצות הברית, לפני בערך שבע, שמונה שנים, הייתה איזו אישה אחת, שלפני חג שבועות הייתה לה טבעת יהלום. והיא שמה את הטבעת יהלום אצל הצורף, שהיא נקה לה אותה. טוב. היא באה לאחד הטבעת, ניקרת הטבעת, אחת הטבעת, הלכה הביתה חוזרת אחרי יומיים עומדת בצד, מחכה שכל ה... הקונים ילכו כבר היא נשארה לבד, אמרה לבעל החנוך תקשיב טוב או שאתה מחזיר את הטבעת שלי או שאני פונה למשטרה אמרה לה, מה זאת אומרת? מה זה הטבעת שלך? זה הטבעת שלך היא אומרת לו, אתה לא תעבוד עליי היא אומרת לו, לא, יש לך מזל שאני לא הערבתי את בעלי בזה כי היא אוהבת פה כבר את כל המשטרה ואת כל ה-FBI גם אבל תקשיב טוב, יש לך שתי אפשרויות או שאתה מביא לי את הטבעת שלי או שאני קורא למשטרה. הוא אומר למה אתה חושבת שאני עובד עלייך? הוא אומר אני, אתה עובד עלייך כי לא, זאת הטבעת לא שלי זה לא טבעת תהלום, אתה מרמה אותי. טוב, הוא ראה שהוא לא יוצא ממנה. אמר, טוב, תדעת מה, חכי רגע. הוא התקשר לאיזה צורף שעובד עם חנות לידו. אמר לו, אתה יכול להיכנס רגע לחנות? הוא אמר לו, כן. אמרתי שמאי, זה צורף מומחה. תראי לו את הטבעת שלך היא מראה לו את הטבעת, הוא אומר לה, כמה קנית את הטבעת הזאת? היא אומרת לו, קנית את הטבעת לפני 25 שנה ב-10,000 דולר. אז הוא אמר לה, בואי תשמעי, אני אתן לך עכשיו עליה 10,000 דולר, תשאירי את הטבעת כאן. היא אומרת לו, לא, מה זה, אחד מכם רמאי ואחד טיפש, uh, אתה רוצה לקנות את הטבעת ב-10,000 דולר? אמרה לו, כן, תשאירי אותה עכשיו, תקבלי 10,000 דולר, מה אכפת לך? אמר לו, למה אתה מוכן לשלם 10,000 דולר על דבר כזה? אז הוא אמר לה, כי אני מוכר אותה עכשיו ב 20 אלף מיד. זאת אומרת, זו טבעת יהלום מיוחדת. היא לקחת את הטבעת ביד, קודם כל, שלא יהיו טעויות. אז טוב, הוא הלך. אז הוא אמר, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לה, צורף. מה, למה חשבתי שגנבתי אותך? אז הוא אמר, אמרה לו, תראה, חברה שלי אמרה לי, היא לימדה אותי כלל. היום יש הרבה זיופים. אם את רואה יהלום שהוא זוהר, מבריק יותר מדי, זה זכוכית, זה לא יהלום. הם עושים אותה כל כך בבריקה, זה זכוכית, עובדים עלייך. אומר, אני ראיתי שאתה שהטבעת היהלום כל כך נוצץ. אז הייתי בטוחה שעבדת עליי. אמר לה, למה? אמר לה, כי הטבעת שלי הייתה הרבה יותר קהה, היה לום הרבה יותר כהה. אז הוא אמר, טוב, מתי ניקית הבעת שלך? הוא אמר, לא ניקיתי אותה אף פעם. ניקיתי אותה לפני 25 שנה, לא ניקיתי. אמר לה, אשתי בריאה, לא ניקית. לאט לאט היהלום. הוא נהיה משבת על מנשת הצבע שלו, נהיה שחור קצת. בגלל זה, אבל זה הצבע האמיתי. אומר הרב אותו הדבר זה חודש אלול, אומר יהודי כל, הש, כל השנה אנחנו עושים עבירות, בעוונותינו הרבים עושים עבירות אז כל אחד נהיה לו קצת מה לעשות שחורית, אומר חודש אלול זה הזמן לבוא ולנקות את ה, כל אחד את הנשמה שלו, צחצח את הנשמה, היה באחד הראשי הראש, ישיבות, קראו לו רב סינאי בושקוביץ', הוא הלך לארה״ב לאסוף כסף לישיבה שלו, עכשיו הוא אסף אסף שם כסף, אבל הוא לא הספיק, לא הספיק לעשות אפילו מחיר של הכרטיס, לא כיסה אותו. הוא פגש את רבי אפרים גרינבלט, הוא היה תלמיד שלה, של הרב משה פיינשטיין. הוא ראה אותו, הכיר אותו, אמר לו, נו, באת לאסוף כסף? אמר לו, איך הולך? אמר לו, האמת? לא משהו בכלל. אמר, אני מסתובב פה כבר איזה שבוע וחצי, כרטיס טיסה עוד לא כיסיתי. לא, אמרו, נותן לך דולר, או שתי דולר. דולר. אמר לה, יש לרב איזה רעיון, איזה משהו. אמר לו, תראה, יש יהודי אחד, קוראים לו מיסטר בלס. מר בלס, למה קוראים לו מר בלס? הוא אומר, זה אחד המיליארדרים הגדולים בארה״ב. הוא קיבל ברכה מרבי אהרון מבלס. הוא אמר לו, אם תורה ומצוות, אני מבטיח לך עשיר גדול. הוא שמע תורה ומצוות, אמר, הוא נהיה עשיר גדול. ולא רק נהיה עשיר גדול, הוא אומר, הוא היה בעל חסד גדול, הוא <אח> היה נותן כסף בלי סוף. עד שכבר, אומר, הוא לא יכל אפילו להתעסק בעבודה שלו, מרוב שהיו באים אנשים, אז הוא, יש לו איזו טירה, אומר, אתה כבר לא יכול להגיע אליו לא ישירות. אתה רוצה להגיע אליו, יש מזכיר, יש אה, פקידה, להגיע אליו קשה מאוד. אמר לו, אבל אם אתה נכנס אליו ואתה מדבר איתו, זה לא סכומים שאתה מכיר. הוא אומר, הוא נותן ביד רחבה, בכלל אם זה תורה, אם זה צדקה, הוא אומר, הוא בעל חסד גדול. אמר, לא איך אפשר להגיע. אמר, תראה, אני אנסה לעשות משהו. אני אנסה להתקשר, להשיג אותו, אבל תדע לך שזה לא פשוט. הוא ניסה להתקשר לפקידה שלו, לראות אם אי אפשר להגיע. אמר לו, מצטערת מאוד, אי אפשר להגיע אליו, זה לא, לא ככה. טוב, אמר תראה שהיא מצטער מאוד, אבל להגיע אליו אי אפשר. אבל אני אנסה דרך המזכיר, אולי למזכיר תוכל להיכנס, המזכיר הוא דברים דחופים, דברים ככה, אם זה דבר שהוא מאוד מיוחד, הוא מעביר אליו את זה, אם לא, הוא ייתן לך איזה תרומה הוא. טוב, הוא אומר, הוא מתקשר למזכיר, אמר לו, לא, אין בעיה, אני יכול לקבל אותו, מחר בתשע בבוקר, אבל יש לו חמש דקות, תשע, תשע וחמישה. יש עומס אדיר, אם הוא מגיע תשע ושש דקות, אני לא יכול לדבר איתו כבר. הוא התקשר אליו, אמר לו, תשמע, יש לי בשורה משמחת, המזכיר מחר יכול לקבל אותך, אבל תשע, תשע תשע וחמישה, חמש דקות יש לך. תכין בראש מה אתה רוצה להגיד, תתמצת את זה, שיהיה ברור, שיצא שיה, מזה משהו. טוב, הוא אומר, באמת, האח שלו היה גר בארה״ב, הוא היה הדרייבר שלו, אמר לו, לא תשמע, מחר בתשע יש לנו פגישה, יוצאים מוקדם, אחרי התפילה שבע וחצי, ישר נוסעים למגדלים שם של מר בלז הזה. טוב, אומר למחרת על הבוקר, גמור תפילה שבע וחצי, נוסעים, אבל כרגיל, העץ הרע תמיד לא מרפה, ומהפקקים, יש פקקי תנועה קצת, הוא אומר לו, לא תשמע, תעשה, תראה מה זה, אומר, הגיעו חמישה לתשע הם עומדים מול הבניין אז האח שלו אמר לו תקשיב חבל שתפסיד את התור אני אעצור כאן אני ארד לחניה בינתיים אתה תרוץ מהר זה קומה ארבעים ושתיים תעלה למעלה ו... הוא הוריד אותו הוא מתחיל להתקדם הוא מתקדם אחרי זה יורד רכב עוצר רכב אחריו יורד עוד פעם איזה יהודי אחד ככה מבוגר והאח שלו מתחיל לצפצף צפצף צפצף, צפצף. אז הוא מסתובב אחורה, אומר לו מה? אומר לו, סמן לו אז הוא מבין מה סמן לו? שואל אותו איפה המעליות? איזה כיוון המעליות? לא להתמהמה אז הוא שואל אותו, סליחה, איפה המעליות? איפה זה, איך מגיעים למעליות? קומה 42 אמר לו, אני גם בכיוון, תבוא איתי. אמר, ואח שלו ממשיך לצפצף. אז ההוא המבוגר אומר לו, תגידי, מה הוא רוצה? הוא רוצה משהו? יש מישהו לצפצף? אמר, לא, לא, הוא רק רצה שאני אשאל <שאר> אותך איפה המעליות? אמר, טוב. אז היהודי הזה, המבוגר, הוא שואל אותו, תגיד לי, מה עושה פה יהודי של צורה בארצות הברית? אתה מארץ את ישראל, רואה בחור, ראש ישיבה? אמרו, תראה, אני אגיד לך את האמת, אני באתי מארץ ישראל לאסוף פה איזה עניין, אבל אין לי הרבה זמן לדבר איתך, אני מאוד ממהר, אני יצא ב בתשע במה, במשרד. יש לי ארבע דקות, רק איפה המעליות? אמרו, תבוא איתי, אני בדיוק לאותו לא כיוון. אמרתי, הוא שואל אותו ככה בדרך, אמרו לנו, איך המצב בארץ ישראל, המצב הכלכלי, הישיבות מסתדרים? אמרו, תשמע, הייתי מדבר איתך ואני פשוט לחוץ מאוד, אני בלחץ גם. בסדר, סוחבים וזה, מסתדרים איכשהו. מה יש לך שם, איזה... אמרו, תשמע, אני עכשיו בלחץ טיפה, אני מצטער מאוד, אבל בלחץ. אומר, הוא עולה, עלו איתו במעלית, כלומר, 42, הוא מתחיל להסתכל, ההוא לקח ימינה, הוא ממשיך ישר. האח שלו עולה במעלית השנייה, בדיוק מגיע. אמרו, נו, דיברת איתו? אמר, לו, מי דיברתי? אמר, עם מר בלז. אמר, לא יכול לדבר איתו, יש לי עוד שתי דקות פג אמר לו, לא דיברת איתו, זה היה זה שהבעיה היה לידך, זה הוא, זה העשיר הגדול, לא דיברת איתו כל הדרך? הוא אמר, איזה צער היה לו. הוא אומר, טוב, נכנס למזכיר שלו, דיבר איתו, אמר לו, לא, בסדר, באים הרבה כמוך עם ישיבות בבעיה, הוציא צ'ק, נתן לו 100 דולר, צ'ק 100 דולר, שחרר אותו, הוא אמר, תראה, כסף לא קיבלתי, אבל אמר, לבלתי מוסר השכל גדול. הוא אומר, לפעמים, אומר, אנחנו נמצאים עכשיו חודש אלול. אומר, הוא נמצא איתנו. הוא אומר, איפה אדם יש לו... יש לו בעיות, יש לו דברים, אדם מגיע לראש השנה, אומר המלך נמצא איתך כבר, אתה יכול לבקש ממנו, לבקש ממנו. תשנה את המעשים שלך, תבקש, תראה ככה איזו נכונות. הוא אומר, למדתי מוסר השכל, לפעמים אתה נמצא ליד, ואנחנו מפספסים, עובר לידינו. היה הרב, הרב צוקר, הוא אומר, עוד עוד עוד. הרב צוקר, הוא אומר, יש מצווה של השבת אבדה. אומר התורה מעריכה במצווה הזאת שור, שאה, שלמה, כל אבידת אחיך, יש עשה, לא תעשה. אומר מה חסר מצוות בתורה? יש כל כך הרבה מצוות, התורה כל כך מעריכה בהשבת אבידה, מה יש בהשבת אבידה? מצאת עכשיו איזה משהו שווה פרוטה, צריך להכריז והכל, למה כל זה? אומר זה למד אותנו, אבא זהיר במצווה קלה כבחמורה. אומר מה זה מצווה קלה כבחמורה? אומר זה נראה לך מצווה שהיא כלום, מה זה מצווה? מצאת עכשיו איזה משהו קטן, שווה פרוטה. עט. יש מצוות השבת אבדה. למה זה כל כך חשוב? אומר, כי אנחנו לא מבינים מה זה שכר של מצוות. אומר, מצווה, כל העולם כולו זה לא, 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 לא מכסה שכר של מצווה אחת. למה? זה דבר אוחני דבר גשמי. אנחנו לא מעריכים אומר, מה זה, זה שכר של מצוות. אומר יהודי לפעמים יכול במשך היום לעשות אלפי מצוות. אנחנו עובר לנו בין הידיים מצוות שאנחנו לא שמים לב בכלל. לא, לא רואים את המצוות בכלל. אומר, היה בארצות הברית שמו איזה אדם אחד, הוא היה יהודי במקרה, שמו אותו עם כינור, בגדים בלויים, קסקט, שמו אותו באיזה מקום מרכזי, הוא פתח את התיק של הכינור והתחיל לנגן. אבל בסוף התברר שזה היה איזה מבדק שעשו. הוא רצו לראות כמה אנשים ייתנו לו כסף. אומר, הם עשו, עמד שם איזה אחד, ספר כמה אנשים עברו שם, עברו אלף 97 אנשים במשך 45 דקות שהוא היה שם. אומר ההוא אה זרק לו סנט, ההוא אה זורק לו גם שתי סנט, כל אחד זורק לו משהו קטן, ארוך אה חצי דולר, אף אחד בכלל לא מסתכל עליו איך הוא מנגן, מה מנגן, זה כמו שאתה רוצה מהסופר, לפעמים יש כאלה עם האקורדיון. אומר כמה מתייחסים, אומר אז הוא זורק איזה משהו, מי עומד להקשיב בכלל? אומר איזה ילד אחד עמד להקשיב, אמא שלו משכה אותו, בוא לפה, אין זמן עכשיו. אחרי 45 דקות כמה אספו? 12 וחצי דולר. הוא אמר, מי זה היה היהודי הזה? הוא אמר, זה יהודי הזה, קוראים לו ג'וש בל. הוא נגן כינור מספר אחת בעולם. הוא לוקח להופעה 1,000 דולר לדקה. יש לו כינור מ-1917, הכי עתיק בעולם. הוא אומר, במכירה פומבית, ההתחלה שלו זה 5.5 מיליון דולר. הוא אמר, יהודי מומחה בכינור. הוא אמר, שמו את היהודי הזה, רצו לראות. כמה אנשים התייחסו בכלל? אומר כל ניגון שלו, מה שהוא מנגן, אומר את דברים ברמה שאי אפשר להסביר בכלל. אומר הוא ניגן 45 דקות שם, אף אחד בכלל לא הקשיב. חשבו זה אלה שאתה יודע, שגמר עכשיו איזה קורס, עכשיו הוא בא שם להתאמן. 45 דקות, אף אחד לא נתן לו שום דבר. 12 וחצי דולר. למה? אומר כי אף אחד לא עדה מי זה. אומר אם ידעו מי זה. הוא הכיסה את עצמו, רצו לראות איך, איך התייחסו. אומרים ידעו עם מי זה. היו נותנים לו, הרבה יושבים להקשיב שם, כל העולם היה עומד. אבל מה, אומר, זה המצוות. אבל לפעמים אנחנו עוברים ליד מצוות, אומר, זה נראה לך כלום, אבל זה מצוות חשובות. אומר אדם, הווה מקדים בשלום כל אדם. אומר, מה עשית? אמרת בוקר טוב לבן אדם. חייכת לבן אדם. מה עשית? קיימת מצווה. אומר, אדם יכול במשך היום עשרות פעמים, אתה נתקל באנשים. תחייך לבן אדם. אומר, תעודד איזה בן אדם. אומר, מה זה, מה זה המצווה הזאת? כלום, לא עלה לך שום דבר. אבל מה? חייכת. בן אדם יש לו איזה בעיה? תעודד אותו, תדבר איתו. הוא אומר, אנחנו בחיים, יש לנו, עוברים לידינו כל יום אלפי מצוות. רק אם אנחנו לא שמים לב. אומר, כמו אותו אחד, אומר, עומד שם, אנשים לא ידעו, היה נראה להם כלום. אומר, לכן התורה אומרת לנו דווקא השבת אבדה. שווה פרוטה, מה זה שווה פרוטה? מה זה כלום לכאורה? מה, מה זה שווה פרוטה? אומר, נכון, למו, לזה שאיבד את זה, זה שום דבר. מה איבד עכשיו? עד של שקל? בסדר, מה, כזה חסר לו? אבל לנותן אתה כיהנת עכשיו מצווה דאורייתא. אתה יודע מה המצווה עכשיו? השבת אבדה שעשית? זה כל העולם כולו לא שווה לשכר של זה. למה? זה דבר רוחני. אי אפשר בכלל, זה, לא, אי אפשר לשקול בכלל. היה, אני אומר שהיה יש יהודי אחד, שהוא הלך, הרב חנן הר, הרשקוביץ', הוא אומר, הוא נסע, הקימו איזה כולל, זה נקרא כולל 12 שעות, לומדים שם, ורצו לאסוף כסף. אז הוא הלך לאסוף כסף הברית. אז כשהוא חזר, אז הוא שאל אותו, אמר לו, תראה, יפה, כל הכבוד לך, עזבת את העסק שלך לשלושה שבועות, נהיית שנורר שלושה שבועות. אמר, למה שנורר? אני הייתי יבואן שלושה שבועות. אמר, איך הגעת ליבואן? אמר, מה זה יבואן? יבואן, אתה הולך עכשיו מייבא דברים מסין. מביא עכשיו איזה צעצוע בשקל, מוכר אותו בארבע שקל. מה עשית? הרווחת כסף עכשיו. אמר, אני הלכתי, הבאתי עכשיו דולרים, הפכתי אותם לתורה. זה לא יבואן? יש מסחר יותר טוב מזה? הוא אומר, מה? במקום צעצועים לעבר כמה שקלים, אני לוקח כסף, עברתי לתורה. אנשים יושבים עכשיו לומדים תורה בזכותי. אומר, אדם מסתכל, מסתכל על המעשים. היה רב מרדכי פורגימנסקי, הוא היה ניצול מהשואה, אחרי זה הוא התחתן עם, התחתן עם אישה בצרפת. כשהוא נפטר, אז ה... אשתו עלתה לארץ, והיא באה לחזון איש. לא, לא, לא היה להם ילדים, והיא באה לחזון איש, והיה לו אח אחד. היא שמעה שיש לו אח אחד צעיר ממנו והיא צריכה חליצה. היה גר בניו זילנד אז אמר לה הרב החזוני שתלכי לבצעי לניו זילנד לכי לבית דין שם שייתנו לה חליצה, את לא יכולה להתחתן בלי זה. נסע לניו זילנד, הלכו לבית דין האח שלו ההוא היה בלי קשר תורה ומצוות. הבית דין בא, דיברו איתו אתה רוצה לתת לך לח... את החלוצה, תשחרר אותה, רוצה להתחתן, אשת אחיך, אמר להם תעזבו אותי עם השטויות האלה. זה טקס ישן. מה אני לדברים האלה? לא, עזבו אותי, לא רצה. אומר הבית דין, אמרו לי, תשמע, אתה לא רוצה? ניתן לך חמש אלפים דולר. אתה מוכן? אמר, עכשיו התחלתם לדבר. חמש אלפים דולר, אין בעיה. ישן, לא ישן, שתי דקות, חמש אלפים דולר, מוכן. טוב, אומר, היה... קבעו איתו בבית דין, עוד יומיים החליצה. הוא בא, עשה את החליצה, אחרי החליצה באים לתת לו חמש אלפים דולר, הוא אומר, לא רוצה. אמרו אמר לו, מה קרה? לפני כן לא רצית בלי כסף, מה קרה עכשיו? הוא אמר להם שביום לפני החליצה, האח שלו, רב מוכדאי פרוגמנסקי, בא אליו החלום. אמר לו, אתה כזה שותה? מצווה אחת יש לך בעיה, אתה לא עושה מצוות בכלל. יש לך מצווה אחת בעיה, אתה מוכר אותה בכסף? זה אתה רוצה למכור, עד שיש לך איזה מצווה רוצה למכור בכסף? אמר להם לא רוצים למכור. כמה שהוא אומר, הוא לא היה רחוק, לא מאמין, אבל אמר, לא רוצה. מצווה, מה עשה? דקה אחת חליצה. אמר, מה? אבל הנה שחרר את האישה ל... שחרר את האישה. היה רבי אהרון, רבי משה אהרון לוין. הוא היה גר בלומז'ה. הוא היה... זכה גם לעושר, והיה גם תלמיד חכם. אז הוא יום אחד נפל, התהפך על גלגל, נהיה עני מרוד, ואז הוא בא ל... לה... לרב שלו, אמר לו הרב מה עושים? היה לה מרעיל דיסקין, מה עושים הרב? אומרים שבארצות הברית יש שם ארץ הזהב, אפשר לעשות כסף וזה, אבל אני מפחד? אמר לו. מצד שני, מפחד על החינוך, חינוך של הבנות, ומה מה, מה אני אעשה? אני הולך לעבוד? לא, מה, מה הרב אומר? אז אמר לו הרב, תראה, תלך לארצות הברית, תשאיר את אשתך והילדים פה, אבל תעסק רק במקצועות של תורה, לפחות בהתחלה. תהיה שוחט, הם יקלטו אותך כבר שאתה תלמיד חכם, גם יודע לשחוט, גם הכל, מוהל, הכל. תעסק בדברים של קודש. עד שתראה שאתה מתבסס, אתה יכול קצת... זה בסדר, אבל הכל תחת פיקוח. הוא נסע לארה״ב, באמת קלטו שהוא תלמיד חכם, לקחו אותו, כל מיני דברים שם בקהילה. הוא התחיל להסתחרר, חזר להיות עשיר כמו שהוא היה. הביא את אשתו והבנות מלום של ארה״ב. הוא אומר אחרי כמה חודשים... הבנות, כבר הגיע הזמן שצריכות להתחתן. הוא שומע את אחת הבנות אומרת לבת השנייה, לאחותה, מה, מה נראה לך, שאבא שלנו יכול למצוא לנו פה תלמיד חכם כמו שהוא רוצה? איפה? ארה״ב, איפה אנשים בקושי שומרים שבת? תקופה, הייתה תקופה קשה. איפה הוא ימצא? אמה, אמרה לה לפחות, היא לא תלמיד חכם, לפחות שימצא לנו איזה מישהו אסיר, לפחות שיהיה לנו הרווחה. הוא שמע את זה, הוא הזדעזע, הוא אמר, בנות שלי, זה מה שחינכתי. במקום תלמיד חכם הן רוצות עכשיו בעל עם כסף עשיר, אומר דיבר מהר, מוצא שבת דיבר עם אשתו, מה עושים? אומר אנחנו מוכרים את כל הבשל האלה, כל העסקים, מכרו את הכל, לקחו מטילי זהב, עובדים לארץ ישראל. בארץ ישראל היה צנע, היה, היה עוני גדול, אמר לא מעניין אותי כלום, קודם כל זה החינוך של הבנות. הוא אומר, אחר הכל לקחת מטילי זהב, עלו לארץ ישראל, היו בארץ ישראל, אומר, היה הגיע הזמן של ה... היה הבחור, הרי הם... היה צריך להתחתן, אז הוא ניגש לראש ישיבה. אמר לרב שמואל, רב אור שמואל וסלנט, חפש שידוך. אמר, אתה רוצה שידוך? אמר, תיקח את הבת של, של הרב לוין, רבי משה אהרון לוין. למה? אומר, יצא בבית, אומרים, אומר, רק תורה. אומר, עזב את כל אבלי העולם הזה בשביל תורה. כמו מספרים שהפעם, הם היו באיזה כפר אחד, אם זה לא היה כמו היום אומר, היו מקומים מסוימים שלא היה בכלל תורה בכלל. אומר, באיזה כפר אחד היו שתי בנות שהגיע הזמן שלהם להתחתן. הגיעו לפרקן, עושות להתחתן. אין תלמידי חכמים פה. זאת אומרת, הרב של המקום שלח מברק לרב של העיר הגדולה שם. אמר לו, תראה, אני צריך שתי, חת... שתי חתנים. שני בחורי ישיבה, יש פה שתי בנות, הגיעו לפרקן, שלח אותם. שלח שני חתנים. טוב, הוא שלח. שני, חל, שני בחורים טובים, אבל מה, אין כסף. אמר, זה היה מרחק גדול. הם, שניהם הולכים ברגל, מסכנים, מסע, שלושה שבועות ברגל, בדרך. אחד מהם באמצע הדרך, לא סחב, נפטר באמצע הדרך. אמר, מגיעים לכפר, מגיע לכפר, בחור אחד, בחור ישיבה אחד. עכשיו, שני האימהות של הבנות מחכות לבחור שיגיע. רק אם יש שני בחורים, מגיע אחד, אומרים לו תגיד לי, איפה חבר שלך? אמרו, חבר שלי נפטר בדרך. אמר, טוב, מה עושים? מה היא אומרת? אז זה החתן שלי. היא אומרת, מה פתאום? זה שלי. שלך נפטר. היא אומרת לה, לא, שלך נפטר. התחילו לריב ביניהם, כל אחת אומרת שלך נפטר, זאת אומרת שלך נפטר. מה שלא יוצא מזה? הלכו לרב. רב של העיר, אמרו לו, תקשב רבנו, יש בעיה. מה הבעיה? אמר, שלחו שני חתנים, אחד מת בדרך. היא אומרת שהחתן שלה, אני אומר, לא, החתן שלה נפטר. מה עושים? הרב יכריע. אומר הרב, תתחיל לחשוב, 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 מה עושים? אה? חתן שלמה. אה? תיקח את אז הוא התחיל לחשוב, אמר, עשה כמו משפט שלמה. אמר, מה הבעיה? נחצה את החתן, את תקבלי חצי, ונתקבל חצי. אז הראשונה אמרה, מה פתאום? חס ושלום, מה? מה פתאום, אני מוותרת, שהיא תיקח אותו. השנייה אמרה, לא, תחתוך אותו, חצי חצי. אמר לו, זאת שמרה חצי חצי, זאת חמתך. זאת שמרה לחתוך אותך חצי חצי, זאת חמתך, לא השנייה. תתחתן איתה. היה סיפור יפה במעשה שהיה, לא מעשה, היה בעיה הלכתית. היה באיזה אולם אחד, איזה עשיר אחד רצה לחתן את הבת שלו. אז הוא לא רצה אולם פשוט, רצה אולם יקר. הוא הלך לאיזה אולם, 370 שקל מנה, בדק תפריט הכי יקר, אומר, היה שם כל מיני סלומון מוקפץ, כל מיני דגי פורל ים, כל מיני דברים מיוחדים. טוב, סגר את הכל, כמה מנות שהוא צריך, אומר, בא לאולם, אותו היום, סליחה, כמה ימים אחרי זה, לפני החתונה, הוא מקבל ברית. אומר, גם עשיר אחד, נולד לו בן, רוצה לעשות באולם הזה, מנה יקרה, איזה מנה הוא רוצה? אותו מנה כמו של הראשון. אמר לו בסדר, מה הבעיה? אין שום בעיה. סגרו את הכל, מזמין את הדגים, הכל, הוא מקבל כמות של דגים, הפורל ים הזה היה חסר, היה מחסור. אז הוא קיבל כמות לא מספיקה לשתי אירועים, רק לאירוע אחד. עכשיו מה הוא יעשה? מה יוריד מהמנה? הוא התחיל לחשוב. אמר מה אני אעשה? אמר מה הבעיה? עלה לו רעיון. סוחר, אמר אני אעשה בברית את הדגים, אני אתן להם לאכול לפני המנה העיקרית וככה נעשה. אומר מה הוא עשה? נתן להם בברית לפני המנה העיקרית עשרים דקות, הוא פתאום הוציא להם, פותח להם בר שם, צ'ונט, פותח להם קוגל, פותח להם כל מיני סיגרים, שם להם קוסקוס, שם להם איזה בורקסים. אז הבעל הברית אומר לו מחילה יש לך טעות, לא הזמנתי את זה. אמר לו זה על חשבון הבית מה אכפת לך? חשבון הבית הבן שלך אברך אמרתי נפנק אותו חשבון הבית מה הבעיה? תן להם לאכול שיאכלו. כלומר הם אכלו נתן להם עשרים דקות לאכול עד שהאוכל כבר הגיע להם לא... לאוזניים כבר הגיעה המנה העיקרית, אמרו לא, לא יכול, שבע שבע שבע, הוא שמח לקח את הדגים, החזיר אותם בחזרה הוציאו אותם בערב, חימם אותם בערב, אומר, יצא לו כמו שצריך. אז הוא אמר, זה מה שהוא עשה, זה דבר נכון? לא נכון, זה ישר או עקום זה? אז הוא אמר, תראה, גזל זה לא גזל. אבל זה לא דבר הגון. למה? אתה עשת פה בעצם מהרמה. מצד אחד אתה לא כפית אותם לאכול, כל אחד אכל מעצמו, אתה לא אומר, תשמע, קח בכוח, זה מה שיש. אתה שמת, כל אחד אכל, אתה רוצה לאכול או לא לאכול. אבל מצד שני, מה עשית עכשיו? גרמת להם לאכול עיוור את כל השטויות האלה, לפני המנה העיקרית אתה רוצה אותה. יש גם ראייה, אני חושב, יש לגבי מצוות לא תחסום שור בדישו. אם אתה עכשיו, אני לוקח ממך דוגמה עכשיו איזה שור לדוש את התבואה, אז אסור לך לחסום את השור. אתה לוקח את השור, השור צריך לאכול. אז הוא, אסור לך לחסום אותו. אז הגמרא דנה, מה הדין אם אני עכשיו לוקח את השור, לקחת מהשכן את השור, ואתה אומר חבל, החיטים עולים יקר. במקום זה אתה נותן לו לאכול לפני כן, נותן לו לאכול עכשיו, מביא לו עכשיו קש, מביא לו כל מיני חציר, נותן לו לאכול חציר קש, השור כבר ברוך השם סבר כמעט, עכשיו אתה נותן לו לדוש. אומר את הגמרא אין בעיה, אתה לא, לא חסמת לו, לא. הוא אכל ברצונו. אז נכון שמבחינת ההגינות זה לא כל כך ישר, כי זה, יש פה עמומיות, אבל בפועל הוא לא כפה אותם לאכול. טוב, רבי חניאה בן הקשר אומר,